ראש העיר של בת ים. שלום, בוקר טוב, מה שלומכם? בוקר טוב. אנחנו בסדר, השאלה היא מה שלומך הבוקר הזה, אם אתה מאוכזב. אני חוץ מקצת עייפות, הלכנו לישון לפנות בוקר, הכל בסדר, אנחנו מרגישים טוב, ניצחנו אתמול ברוב של 36%. מה זאת אומרת, איך ניצחתם? כי אתה ראש עיר מכהן, ואתה נאלצת לקחו אותך לסיבוב שני. נכון, נכון. זה קורה כשיש 7 מועמדים וכל אחד נוגס, אבל אני מאמין שגם בסיבוב השני אנחנו ננצח, ננצח בגדול. יכול להיות, כן. ובעזרת השם אנחנו נעשה את זה, יודעים לעשות את העבודה הזאת. יכול להיות, אדוני, שהסרטון הזה עם ראש הממשלה, שכמובן פומפם בשלל הקשרים, בסופו של דבר פגע בך? אני בטוח שלא. אני חושב שאתה בכלל, אני מאוד מאוד גאה בזה בכלל, שראש הממשלה תמך בי ותמך בעיר בת ים, ואכפת לו מעיר בת ים. ולכן אני לא מסתכל על זה בצורה הזאת. אני חושב שהוא יצא עם האמת שלו, הוא ידע מי טוב לעיר. ואני מעריך אותו, מאוד מעריך אותו. כי אתה יודע, צביקה ברוד דיבר איתנו הבוקר הזה ואמר שתושבי בת ים רצו להראות משהו לראש הממשלה. אתה לא תבחר לנו את ראש העיר, אנחנו נבחר אותו. אני בטוח שזה לא... זה איזשהו סוג של משהו שאומרים אחרי בחירות, מכיוון שלא נתמכו אותו כדבר. אבל לא נחלט לזה, אני בטוח שזה לא פגע, אני אפילו חושב שזה עזר. אני מאוד מעריך ומוקיר את ראש הממשלה, ואני מעריך גם את התמיכה שלו בי ובתושבי בת ים. תגיד, אבל יותר חשוב, ראש הממשלה הוא חשוב, אבל יש יותר חשוב ממנו, שמו שלומי לחיאני, וגם הוא לא הביא לך בסוף את הניצחון. חברים, שלומי לחיאני הוא חבר שלי 400 שנים, אנחנו ביחד בסיעת בת ים בראש מורם. ושלום לחייני הוא תמיד היה לצידי, זה לא דבר חדש. תגיד, אתה לא חושש ש... עם 7 מועמדים קשה לי להאמין שלא מגיעים לסיבוב השני, זה קשה מאוד לא להגיע, אבל אנחנו ניצחנו, אבל אנחנו נצליח שוב, זה לא ש... אני הגעתי 66%, חבר'ה, הייתי ממש קרוב. זה לא דבר שמה בכך, עם כל הלחץ שעצו. אנחנו נצליח, זה לא בעיה. אנחנו נעבור את המשוכה הזאת. טוב, נאחל גם לך בהצלחה, כמו לכולם. תודה, יוסי. תודה רבה לכם, יום מקסים, ותודה לתושבי בת ים.